היי גייז, יום כבר לא יודע איזה, בבידוד. התקופה הזאת גורמת לך לחשוב, על מה יהיה, על מה היה, על הילדים שלנו. ונתקלתי באיזה קטע של מישהו בשכונת פלורנטין, מנגנת בואו נצעד לחלום. וזה היה כל כך עוצמתי, כל כך חזק כמו אגרוף לבטן, וזה נתן לי כוח. וזה הולך משהו כזה. בואו נצעד לחלום. בלי גזע ולאום. אז בואו ננסה. עד שיהיה טוב. עד שיהיה. נקבור את הנגיפים ולא את הסקנים. בואו ננסה. שיהיה טוב. עד שיהיה נפסיק להשתעל נאהב את ישראל. אז בואו ננסה, יו. עד שיהיה טוב. עד שיהיה נאכל את האלפים ולא כלבים יפים. בואו ננסה. עד שיהיה טוב. עד שיהיה לבש יהודי ומיה. אז בואו ננסה. עד שיהיה טוב. עד שיהיה לחופש הנצחי לילדים שלי. אז בואו ננסה. עד שיהיה טוב. עד שיהיה שיהיה. Merry Christmas, you guys.